בניינים שברקע, מעונות הסטודנטים של אוניברסיטת בן גוריון. מאחורי הבלוק הזה נמצאת האוניברסיטה. ככה נראית השכונה שליד. מעברה נשארה. כאן המצב עוד יחסית טוב. בהמשך, המצב כבר בחירה. כיף לטייל פה. כמה פעמים שאפשר ליפול פה, אם לא מסתכלים היטב, כל כך גדולות. וגם בנו לנו פה בריכה עירונית. כרגיל אין ניקוז, אין שום דבר, זבל צף בו. תענוג. בואו לעבר החניון הפיראטי, שהעירייה לא מתעקשת לסגור אותו. פעם היו פה מדרגות. מה נשאר מהם? לא ממש נראה כמו מדרגות. כל השבילים פה דחוסים בפסולת בניין, תוספות של חול שזרם לפה עם הגשם. העירייה לא רוצה לתקן. ככה זה נראה. עד שהיה פה שביל נורמלי לפני שנים כשהייתי ילד, כולו הרוס, מכוניות חונות פה. ממש תענוג ללכת, לטייל בשכונה שלך, עם הכלבה, עם הילדים, אנשים מבוגרים. פשוט תענוג. מעברה ד' נשארה מעברה ד'. עוד שלולית חמודה, כביש לתפארת, מדרכה לתפארת. שביל שבנו תושבים, כי השביל של העירייה מת ממזמן. גאוני.